תופעה מאוד מעניינת, אמנם זה לדברי אנגלית, אבל דברים מאפלים ביותר, just know India is special. כבר נדבר על הקשר, ומה שהוא טוען של המלך שלמה, מלך ישראל העתיקה, היו קשרים עם הודו העתיקה. כן, הוא מסביר שאין אנטישמיות בהודו, כלומר לא הייתה אנטישמיות אף פעם, נסביר שיש קשר עמוק, כיוון שהדברים האלה קשורים לספר שכתבתי, Indonesian Back to Judaism, ובעברית מודו ליהודי, ובעצם הבאתי בספר את הדברים של נשמת חיים מנשה בני ישראל, בדיוק כמו שהוא הביא, שהוא חקר ודרש, ומצא שההודים, בייחוד הברמינים, קשורים לאברהם. מאוד מעניין, ספר נשמת חיים, מנשה בן ישראל, מאוד מפורסם, ועל פי הספר הזה כתבנו עניינים מעניינים, כלומר ראיתי את הספרים שלהם, הנושאים שעוסקים בהם, וראיתי קשרים מעניינים ביותר של ההודי והיהודי, להודי חשיר את היו של הקדושה, אבל השורש של הרבה יסודות שלהם במחשבה, כמו לא מדברים לעלילים שהם מוסיפים, אבל ידוע שאברהם אבינו נותן להם מתנות, מתנות, כפי שהגמרא אומרת, מתנות שמות טומאה מסר להם. מה זה שמות טומאה? זה השמות שאפשר להשתמש בטומאה. ב-72 אותיות השם, כל שלוש אותיות, בכל זאת, מאוד מעניין הספר הזה, גם יצא באנגלית, וברוך השם, החזיר הרבה למקור שלהם, ליהדות. אם כן, מי שיודע אנגלית, מאוד מעניין, הרצאה של מרצה מפורסם, של הודים שמדבר על הקשר העמוק בין היהדות, בין היהודי יותר וההודי, והוא אומר דבר שבא לידי ביטוי, שאף פעם לא הייתה אנטישמיות בהודו. בכל זאת, היינו ממליצים להסתכל באתר, בהרצאה שלו, מאוד מעניין, וגם הספרים שלי אפשר להשיג באתר שלי, glazersonbooks.com, או glazersonbooks.com, או בספרים באנגלית כמובן, באמזון, בקינדל, וגם באתר שלי כמובן. כל תופעה מעניינת, וברוך השם, יש כאלה שיכולו לחפש בהודו את ההודיות, ומצאו שם את היהדות, סיפור מעניין, גם אולי פנגה יכול לספר. בכל זאת, דברים מעניינים וחשובים.